גדולה בלב ובנשמה. בואו נקבל במחיאות כפיים שלא לדבר על הרגליים. את לאה שבת, לא כדאי לשבת, ממש לא מומלץ. יופי, ככה תקבלו גם אותי פעם הבאה. לא יושבי. תסתכל בי עכשיו, גם אני עליך, תסתכל עליך. זאת לא ההתחלה, לא אחרי שנתיים או שלוש. לא שזה נקבע, לא שאני כבר לא שלך ואתה כבר לא שלי. איך קוראים לזה מרחק שמפריד אותי ממך, שמפריד אותך ממני? יש מרחק בינינו. אתה הולך לישון מוקדם, אני בלילה ערה. אתה מדבר עברית, אני לא מבינה. לא טוב בינינו. אתה הולך לישון מוקדם, אני בלילה ערה. אתה מדבר עברית, אני לא מבינה. לא טוב. מה קורה בצד הזה חברים? בינינו. איך נוכל להסתיר את עצמנו, את עצמנו משנינו? לא יודעת להגיד מה עובר עלינו. איך פתאום, לא שזה נגמר, לא שאני לא לצדך ואתה לא לצידי. אני בלילה ערה, אתה מדבר עברית, אני לא מבינה. לא, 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 לא. בינינו, בינינו. אתה הולך לישון מודם, אני בלילה ערה, אתה מדבר עברית, אני לא מבינה. אתה הולך לישון מוקדם, אני בלילה ערה. אתה מדבר עברית, אני לא מבינה. לא טוב, לא טוב. מה קורה בצד הזה? בינינו. לא. אתה הולך לישון מוקדם, אני בלילה ערה. אתה מדבר עברית, אני לא מבינה. לא טוב. לא, לא. בינינו. אתה הולך לישון מוקדם, אני בלילה ערה. תישארי ותסגרי כבר תאריך פה, את לא רואה שרק ככה...